שוב מתוח ובועט מין גיל כזה כל אחד עובר את זה צא מזה מה איתך אמא מבשלת בשבילך שוב בלי מנוחה מה שהוא אוכל אותך עוד כוס קפה זה אוכס ולא מרפה כך עכשיו ספר טוב שם ודאי תמצא על מה לחשוב אז אולי תפסיק עם העולם לריב אז אולי תרגיש הרבה יותר יציב הרבה יותר יציב